לפני שנתחיל בסרטון, אני מבקש מכם, מכל מי שצופה בסרטונים שלי ואוהב אותם, שתיתנו סאב לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים. זה באמת ממש יעזור לי, וגם תרצו על כפתור הפעמון שליד, ככה תקבלו הודעה בכל פעם שעולה סרטון חדש. באמת תודה רבה לכם, אז בואו נתחיל בסרטון. רק רגע, אני רוצה להגיד תודה רבה ל-Shadow Gaming, הוא באמת ממש תותח, הוא הכין לי את הטאמבנייל לסרטון, ובאמת הוא מעצב כל כך אדיר, הוא מעצב ל-Electrify ולעוד המון יוטיוברים, אז באמת הקישור לערוץ שלו בטור, ועכשיו למעלה ממליץ לכם להירשם, אז יאללה בואו נתחיל בסרטון. מה קורה רבבים וברוכים הבאים לסרטון חדש של קלאש רויאל. היום אני רוצה לדבר איתכם על שני דברים מטורפים פשוט שקרו לי ולחבר שלי עכשיו. אז בעצם אני פותח לי שתי פריצ'סט בקליל, באמת, כמו שאתם רואים עכשיו, אין לי פריצ'סט לפתוח. אז בפריצ'סט הראשונה היו שלושה קלפים, ועל הקלף הראשון קיבלתי יהלומים, אז זה אומר שאין לי אפיק, אני אקבל את הררים ואת הקומונים, אז בסדר, אני פותח את הפריצ'סט השנייה, אני רואה שוב שלושה קלפים, אבל הפעם אין יהלומים על הקלף הראשון, יש אי ספיריט, אז אני אומר, יש לנו פה אפיק נחמד, אני אוהב לקבל אפיק, זה באמת כיף, למרות שזה הדבר הכי גרוע בארץ, אבל כן, אתם לא מבינים מה יצא לי. אני אחרי זה פותח קולקטור, אחרי זה אני מוכן לאפיק חברים, אני מוכן לאפיק, אני אומר יאללה בואו ננחש, בואו נראה וויץ', סקרמי, ג'יינט סקלטון ובום, פרינצס. קלף כאילו כל כך כל כך טוב למרות שאני לא משתמש בו, ופתאום עוד לג'נדר, אתם לא מבינים כמה לג'נדרים כבר קיבלתי מפריצ'סט, כאילו זה כל כך כל כך מטורף, באמת זה היה כל כך נדיר, וכאילו באמת כאילו סתם כאילו אני פותח לי כל כך מהר, אפילו לא הספקתי לצלם את הפרינצס רק אחרי שהיה בעצם את כל הקלפים למטה כזה. אז כן, כמו שאתם רואים, באמת ממש ממש מטורף, אין לי מושג איך זה קרה. באמת, עכשיו אני הולך להסביר לכם על הדבר שקרה לו, ובעצם הוא, אחרי כמה משחקים שעשינו בקלן, הלכנו לכמה זמן, אחרי זה הוא חזר ופתח פריצ'סט, ולא היה חמש קלפים בפריצ'סט. לדעתי זה בחיים לא קרה לאף אחד בעולם, זה בין הדברים הכי נדירים שיש. באמת, אני בטוח כאילו, לאף אחד מהחברים שלי, או מהבית ספר, או כל מי שאני מכיר, זה לא קרה. פעם אחת חבר שלי אמר לי שהוא קיבל חמש קלפים מפריצ'סט, באמת אמרתי לו שקרן, רמאי, נוכל, ועכשיו גם אמרתי את זה לא שהוא קיבל, והפעם מסתבר שזה היה באמת, והוא גם קיבל את היהלומים, קומונים, ריירים, אפיקים ולג'נדרי, הוא קיבל את האינפרנו דרגון, באמת זה היה כל כך כל כך נדיר, אין לי מושג איך זה קרה, תכתבו לי בתגובות אם קרה לכם חמש קלפים, אני לא אאמין לכולכם, אבל אם תספרו לי זה סיפור ככה בצ'יפור, נראה אם אני אאמין לכם, ואם אני אחשוב שהסיפור הכי הכי מותח, אני יצמיד את התגובה, אז בואו נראה מה הסיפור הכי טוב. אז כן, זה היה כל כך נדיר, אין לי מושג באמת איך שני אלה קרו, באמת סיפורים מטורפים, אז כן, זה כאילו כל כך מטורף, אין לי מושג, כאילו זה פעם ראשונה בעולם, אני בטוח ב-100%. אז כן חברים, זה הסרטון להיום, מקווה מאוד שנהנתם, אל תשכחו לכתוב לי בתגובות מה אתם חושבים, אם בעצם זה הגיוני או לא, כאילו זה באמת הגיוני, זה קרה לו והוא גם הראה לי את זה, אבל מה אתם חושבים על זה, אם זה קרה עוד למישהו בעולם? אז כן, אנחנו נתראה בסרטון הבא ויאללה ביי.